דף מא, הלכה זין אומרת המשנה ספקא עורלה בארץ ישראל אסור. למה? כי ספק איסור דאורייתא אסור. ובסוריה מותר. מן התורה עורלה אסורה רק בארץ ישראל רבנן, באו וגזרו ואסור בחוץ לארץ. סוריה מדאורייתא אין לה דין של ארץ ישראל, כי הטענה שלנו סובר שכיבוש יחיד, לא שמי כיבוש. אבל בסוריה החמירו קצת יותר מחוץ לארץ, ולכן בסוריה מותר, מצב שספק יהיה מותר, אבל רק ספק, עוד מעט נראה איזה ציור זה ספק. בחוץ לארץ אנחנו מכירים עוד יותר, ואומרים, יורד ולוקח ובלבד שלא יראינו לו קט. אף על פי שמסתבר שזה עורלה, אם זה לא ודאי עורלה, אז זה מותר. עד <מת> עכשיו דיברנו על עורלה, עכשיו הולכים לדבר על כלאיים. כרם שהוא נטוע ירק וירק נמכר החוצה לו. בארץ ישראל אסור, כי זה ספק בא מהכרם הזה, וזה כלאיים. ובסוריה מותר, כמו שאמרנו שספק איסור כזה, בסוריה יהיה מותר. בחוץ על הארץ יורד ולוקח, ובלבד שלא יראינו לוקט. ככה הגמרא תגיד שצריך לגרוס. כמו שגרסנו ברישי. החדש. זה שאסור לאכול מהתבואה החדשה עד זמן הקרבת העומר. אסור מן התורה בכל מקום, זאת אומרת גם בחוץ לארץ. והעורלה, הלכה. זה שהיא אסורה בכל מקום זה הלכה. הגמרא תבהר מה הכוונה הלכה. והכלאיים מדברי סופרים. איזו ספק העורלה? כרם של עורלה והנביאים נמכרות חוצה לו בארץ ישראל אסור, כי זה ספק איסור. ובסוריה מותר. אמר רבי יהודן, הוא לא מסכים, הוא אומר, במקרה כזה ש... שהנביאים נמכרים מחוץ לכרם, והכרם הזה הוא של אורלה, אף זה ספיקו אסור בסוריה. זה יותר קרוב לוודאי. איזה הוא ספק המותר בסוריה? כרם של אורלה וכרם אחר בצידו. יש על ידו כרם שהוא לא אורלה, והנביאים נמכרות חוצה לו. בארץ ישראל אסור, ובסוריה מותר, כי פה זה יותר קל, פה אפשר לתלות שזה בא מהכרם הסמוך. עכשיו אנחנו מוסיפים בגרסה, ועוברים לדבר על איזה הוא ספק כלי הכרם, על פי גרסת תגר"א. כרם של כלי הכרם, הק... וירק נמכר חוצה לו, לא. בארץ ישראל אסור, כי זה ספק כליים, ובסוריה מותר. אמר רבי יהודה, גם, גם פה הוא חולק ואומר, אף זה ספקן אסור בסוריה. כי זה קרוב לוודאי. איזוהו ספק המותר בסוריה? כרם נטוע ירק, ושדה ירק אחר בצידו שהוא לא כליים, וירק נמכר חוצה לו, אז בארץ ישראל אסור ובסוריה מותר. ומה שאמרנו בכליים ובחוצה לארץ יורד ולוקט ובלבד שלו ילקוט ביד. אז כאן אומר רבי יהודה עוד היא כקדמיתה. צריכים לגרוס פה כמו שגרסנו ברישה לגבי העורלה. יורד ולוקח ובלבד שלא יראינו לוקט. החדש אסור מן התורה בכל מקום. מתניתה שלנו היא, שיטת, היא שיטתו של התנא רבי אליעזר, דתנינן תמן. למדנו במשנה בקידושים. כל מצווה שאינה תלויה בארץ, היא נוהגת בארץ ובחוץ על הארץ. וכל שהיא תלויה בארץ, כמו תרומה ומעשרות, אינה נוהגת עליו בארץ. חוץ מן העורלה או מן הכלאיים שלמרות שהם תלויים בארץ, הם נוהגים גם בחוץ על הארץ. וכבר ראינו במשנה, קילה מדברי סופרים ועורלה הלכה. רבי אליעזר אומר אף חדש. זאת אומרת שגם החדש נוהג בחוץ לארץ למרות שהוא דבר שהוא תלוי בארץ. מה יטעמל רב לזר? כי כתוב בפסוק בכל מושבותיכם. משמע בכל מקום בין בארץ בין בחוץ לארץ. מה מקיימים רבנים טעם עד אל רבי אליעזר? הם יסבירו שבכל מושבותיכם הכוונה בחדש. שבו שיצא לחוצה לארץ. היינו, יבול של ארץ ישראל שיצא לחוץ לארץ, אסור לאכול אותו גם מחוץ לארץ, עד שיקריבו את העומר. אבל יבול של חול, אין בו איסור. רבי יונה בא ייקום מרבי יוסי, ולמה לא תנינן במשנה אף החלה, עמהן. גם הפרשת חלה זה דבר שהוא לא, הוא, הוא בדבר שהוא... זה מצווה שהיא תלויה בארץ, ובכל אופן מדרבנן זה נוהג גם בחוץ על הארץ. אז למה זה לא כתוב? אמר ליה לא הטינן לא, מתניטין, אלא דבר שהוא נוהג בישראל ובגויים. אבל חלה אינה נוהגת אלא בישראל, דכתיב ראשית הריסוקתכם ולא של גויים. לכן נתנא לא הביא את זה במשנה שלה. והעורלה הלכה, מה הכוונה הלכה? שמואל אמר כהלכות המדינה, הכוונה שהעם נהגו וקיבלו על עצמם. זה מנהג שהתקבל. רבי יוחנן אמר, הלכה למשה מסיני, זאת אומרת שזה דאורייתא. אז רבי יסע בא יקום מרבי יוחנן. הלכה למשה מסיני ואת אמר אכן. מי שלמה לפי שמואל שזה רק מנהג, הספק. בחוץ לארץ מותר. אבל אם זה הלכה למשה מסיני, למה בחוץ לארץ זה מותר? למה הספק מותר? אמר, בשעה שניתנה הלכה, כך ניתנה. שזה אסור רק בוודאי. ודאי, אור לה אסור. אבל אם זה לא ודאי, זה מותר. אמר, אילו לא סלקית לארץ ישראל אלא לשמוע דבר זה, די. עד כאן, דף מ"א.